והמועמדות לפרס תוכנית המציאות הטובה ביותר. תוכנית מציאות. הכוכב הבא לאירוויזיון 2020. המרוץ למיליון. מאסטר שף. משחקי השף. נינג'ה ישראל 2019. והתוכנית הזוכה היא... כן. הכוכב הבא לאירוויזיון 2020. מזל טוב. מזל טוב. אנחנו עוברים עכשיו, נעבור למציאות הביתית של הזוכים שלנו, יואב צפיר, מזל טוב, גבר. תודה רבה, ירון, תודה רבה. תודה על הפרס, הכוכב הבא לאירוויזיון 2020 שנדחה, אבל התוכנית מאוד נהננו לעשות אותה, אנחנו אוהבים את התוכנית, אוהבים את העבודה שלנו. תודה רבה לתמיר הירדני, המפיקת העל, שותפתי, הבוסית של כולנו, לקשת, לאבי ניר, לחיליק, לאילנית, לדנה, לצוות הבכיר שעושה את התוכנית, עמוס בן דוד, הגרון, סיוון יאנג, המפיקה אימבל מרום היקרה, האורחים שלנו, צוות אדיר של אורחים, בראשם הילד ורשל ואיתי מור, וכל הצוות, למלהקת קרין הנפלאה, שבזכותה הביאה לנו זמרים נפלאים, לעדן אלנה, הזוכה הנפלאה שאנחנו אוהבים אותה, ובשנה הבאה היא תיסע לאירוויזיון והכל יהיה בסדר. ואחרונים חביבים למי שעושה איתי את התוכנית ואני לא יכול בלעדיהם, זה אסי ורוטן. אני אוהב אותך, או אני אוהב אתכם, ואתם צופים בי עכשיו, אתם כותלים אותי תוך כדי שאתם צופים בי בקבוצה, הנה הם כותבים לי עכשיו. לאורחי המשנה, הדס ודודי אגם, תודה רבה, תודה לכם. תודה לך, יואב, תודה. אוהב אותך כאילו ילדתי אותך, תהיה בריא.